ברוכים הבאים לשימוע ציבורי בקריית שמונה שנערך במסגרת כוכב הצפון. פרויקט כוכב הצפון כולל 50 ארגונים לשינוי חברתי בריכוזו של שתיל. פרויקט זה הוקם בעקבות מלחמת לבנון השנייה מתוך מטרה לקדם שינוי מדיניות בסדר היום האזרחי. זה בקושי לרכוש הספיק לי, הרי כל הבגדים, הסמיכות, הנעליים, הכל נשחט לי, ממש כל החדרי שינה, כל הכלים, כל הציוד, הכל הלך. פיצו אותי 20,000 שקל ואמרו לי עם זה תסדרי את הכל. אומרים לי תלכי למס רכוש, מס רכוש אומר לי לכי לעמידר. האמת שכבר התעייפתי מזה. הילדים שואלים, אמא, מה עם הרסיסים? אמרתי להם יהיה בסדר, עוד מעט תתקנו, אבל מי? אני לקחתי נכד והלכתי איתו למרכז. בטח שמלחמה היה ארוכה וסכום כספי מה שהיה לנו הוא נגמר. אני כמה פעמים התקשרתי לעירייה קריית שמונה וביקשתי אולי אתם יכולים לתת לנו איזה מלון. הם אמרו זה היה ממש חוצפה שאני חייבת לבוא פה ולהירשם בתור. אני אמרתי שאצלי נשאר רק 50 שקל, הכרטיס עולה 53 שקלים. המטרה של השימועים הציבוריים האלה זה להביא את הקולות של האזרחים מהשטח ובעזרתם להביא לתיקון ולשינוי מדיניות ולהבטיח את תיקון העוולות שקיימות היום בעיקר במדיניות החברתית-כלכלית במדינה, להביא לצמצום פערים חברתיים ולצמצום ממדי העוני. הסדרה הזאת של השימועים הציבוריים היא התחלתו של מהלך שאנחנו מקווים שגם ימשיך בחיזוק של החברה האזרחית ובחיזוק של קהילות בשטח. העדויות שישמעו כאן היום יאספו וישמשו כבסיס לדוח. הדוח הזה יוגש לוועדת וינוגרד ולמבקר המדינה וישמש גם כבסיס למשפט ציבורי שיערך בחודשים הקרובים. הדבר המרכזי מהיום הראשון שדיברנו עליו, ממשלה תכריזו מצב חירום. מצב חירום היה נותן לנו את כל האפשרויות, את כל הדברים כדי לבוא ולטפל ולתת את הפתרונות המתאימים לאוכלוסיות השונות. לצערי הרב לא הכריזו מצב חירום מסיבה אחת בלבד, וזה כסף. אנחנו נסענו אחר כך בבאר שבע, לקחנו שם דירה שכורה בכסף שלנו. אנחנו שילמנו 1,500 שקל, אחר כך נגמר לנו כסף, ובעלי גולדמן מארק חזר בקריית שמונה לקבל צ'ק, משכורת, שאין לנו כסף, איך לאגור? ואני רוצה לשאול כל אחד ואחד, תארו לכם, גם את חברי הוועדה, איך אתם מרגישים? איך מרגיש בן אדם שחוזר מבתי המלון של אילת לתוך המקלטים? איך 1,000 איש צריכים להרגיש, איזה תסיסה, איזה בעיה, איזה דברים, ואתה עומד פה, אתה הראש העיר, האבא של האנשים האלה, כי אין להם אבא אחר במקרה הזה, איך אתה יכול לבוא ולתת פתרונות לדברים האלה? אני אברהם רויזנר, בן 82, עיוור, ביום שהתחלה מלחמה, אני נשארתי בבית לבד, מתנדבת לא בא באותו יום. אני הייתי פה בקריית שמונה 15 ימים בלי אוכל חם, בלי תה, בלי קפה. והאפשרות היחידה שיכולתי להרשות לעצמי ובהצעה של מס רכוש זה ללכת ולהתגורר אצל ההורים שלי, ואני עד עכשיו מתגוררת שם. אז מס רכוש סידר לך את ההורים שלך? כן, בהחלט. כן? כן, הוא הציע לי לחסוך את השכירות שהם הציעו לי, שכמובן גם את זה לא קיבלתי עדיין. קודם כל בוא נגיד ביושר את עניין חשבון אדם. אנחנו חיים במדינה שהדם של החיילים בה שווה יותר מהדם של האזרחים. לא רק הפריפריה, אבל הייתי אומר בעיקר הפריפריה, מעולם לא הצביע על פי האינטרסים שלה. מעולם. תמיד הניחה לשוטפי המוחות למיניהם לתעתע בה. ותחשבו על זה, זה חומר למחשבה.